תודה שנשארתם איתנו. תל אביב היא לכאורה עיר יהודית שאין בה כמעט ערבים, חוץ מתושבי יפו, אבל מתחת לפני השטח חיים בתל אביב לא מעט ערבים. הסרט לא פה לא שם עוסק בדיוק בקבוצה הזו, או ליתר דיוק בנשים הערביות שחיות בעיר הגדולה, רחוק מהכפר, לא ממש בתוך העיר. מאי סלון חמוד, במאית הסרט שלום. שלום, שלום. תיקנתי לפחות, וסנה ג'מאליה, שלום, נכון? נכון. את אחת הכוכבות. את הבמאית או שאת גם משחקת? אני תסריטאית ובמאית הסרט. קטע. هلا بركي بتوقفي تدخين شو رايك؟ ايش خص هاي؟ لا انت بدك تبطل كمان؟ بجوز وايش كمان ما قصدتلش؟ وابطل البس هيك؟ ايش الليست بالضبط؟ מאי סלון את אמיצה, תודה רבה. נכון? נכון היא אמיצה? נכון. זה לא אני, זה כל מי שקשור לדבר המדהים הזה, ברבחר, לא פה לא שם, הוא אמיצה ואמיץ. עכשיו, הסרט דובר, כל הסרט לאורך כל הדרך זה דובר ערבית? 99%. אבל קורה בתל אביב, שזה גם כן תמונה מיוחדת. מעניין, נכון? תלך לראות את הסרט, אני חושבת. קודם כל אני אלך, כי הביקורות עליו מצוינות, בפסטיבל חיפה מחאו כפיים דקות ארוכות מאוד אחרי גם תוך כדי ההקרנה. וגם תוך כדי ההקרנה. תתני לי ככה בקיצור מאוד, הטלוויזיה תכף נגמר את הסיפור. כן. 3 צעירות פלסטיניות שחיות בתל אביב. פלסטיניות אבל ישראליות. ישראליות, כן. מנצרת, תרשיחא ואום אל-פחם. וכל אחת מהן מתמודדת עם המקום שממנו היא באה, ובמקביל במקום שלה שהיא מנסה למצוא לעצמה בעיר הגדולה. כן, זה בעיקר... אז סנה, חוץ מזה שאת משחקת בסרט, את גם גרת בתל אביב איזה 8-9 שנים, נכון? גרתי 9 שנים, כן. אז חיית את הסרט הזה? כן, סוג של... מה אומרים כאילו בכפר או במקום שממנו את באת? כאילו זה ממש חיים וזהות כפולה. כן, זה חיים כפולים. זה לגמרי חיים כפולים. אתה בן אדם אחד שאתה הולך אני מנצרת, אז זה עיר. אני מכפר, זה בסדר. באולפן יש בדיחה, יהודי, נוצריה ומוסלמית נכנסו לאולפן. לגמרי. בואי נראה מה יצא מזה. זה ממש כאילו, קורה שאת בתל אביבית ואת מרגישה, אני תל אביבית, את מרגישה את כל הסצנה הישראלית הזאת, ואז פתאום הקולות מנצרת או מדיר חנה או מאום אל-פחם לוקחים אותך בחזרה? אף אחד לא לקח אותי בחזרה אף פעם. בהתחלה שגרתי בתל אביב הייתי מאופנתת מהחופש, מהאנונימיות, וזה משהו שרציתי. לא רציתי שאף אחד יראה לאן אני הולכת ומתי אני חוזרת הביתה. שלא יפקח, זה נראה לי יותר הביטוי. כן, זה סוג של... אין רגולציה. כן, להיות... לך היה בסיפור משפחתי כזה, את היית מנותקת מהמשפחה, המשפחה הייתה באבא רופא, בקנדה. לא הייתי מנותקת מהמשפחה. לא, פיזית, אבא רופא בקנדה. כן, הוא היה בפילושיפ בקנדה, ואני הייתי בירושלים, נכון? קרה. כמו שזה קורה, נראה לי, בעוד משפחות, ולא רק אצלנו, אתה יודע, בחברה הערבית. תראי, הדבר שהכי דומה... אנחנו גם לא דומים כולנו אותו הדבר, יש כל מיני גוונים וכל מיני צבעים. אבל זה כן מאוד דומה לחברה החרדית. זה דומה לחברות שמרניות, בכלל. כי היחס לנשים בחברה הערבית ובחברה החרדית, אני לא מאשים... זה לא רק חרדית, בכל חברות השמרניות, גם אצל הליברלים שחושבים שהם ליברלים, בפנים יש אנשים שהם חשוכים, לכאורה החוץ הם ליברלים. לכל אחד יש את הקווים האדומים שלו. אז אני חושבת שהקול הזה שאנחנו מביאות, הוא קול חשוב כרגע לנו כחברה פלסטינית, ובמקביל גם כשיקוף לחברה הישראלית היהודית, של להסתכל על עצמה גם במראה הזאת של ברבחר, ולראות את המבט שקיים שם של הישראלים על הפלסטינים האלה שנמצאים פה. אז שאף אחד לא ירגיש טוב עם עצמו יותר מדי. תגידי, אז סנה, באמת בתל אביב התחושה, גם כשאת ערבייה ישראלית, היא תחושת חופש ושוויון, או שלמשל את לא, אם את עובדת באיזה מקום, אומרים לך, אל תדברי בערבית בכל רם ליד הקליינטים? כמו בסרט, זה קרה לי גם בחיים האמיתיים.
גם לי שעבדתי בארומה פעם. מלצרתי במקומות שאמרו לי לא לדבר בערבית, למרות שמי שעבדה איתי שהייתה חברה שלי, וזה היה לי מוזר לדבר איתה בעברית. אתה מרגיש את החופש, את השמאלניות, אבל באיזשהו שלב יוצא, כאילו, אתה יודע, להזכיר דירה זה הדבר, הריאקציה הראשונה. כן, כשמגיע השם, הם שואלים מה זה השם הזה. ואז מה אתן עונות? פלסטיניות, לא. זה לא נכון. כאילו צריך לשכנע, וזה רק כאילו מראה כמה הגזענות כל כך מושרשת בתודעה, שאפילו זה בתת מודע שלא שמים לב, האנשים שהם כאילו, הריאקשן שלהם הראשוני זה התת מודע שלהם. אבל מייסלון, בחייאת. אם אני אלך להשכיר דירה באום אל-פחם, מה, כולם יסתכלו עליי בעין ישרה? דבר ראשון, בוא נקים עיר פלסטינית חדשה ראשונה, אחרי שעד עכשיו קמו רק ערים וכפרים ויישובים יהודיים, ואז אולי נעשה גם ביחד, אבל... רוצות עיר פלסטינית באות לגור בתל אביב בסוף. בוא נגיד, כל הארץ הזאת יכולה להיות, אנחנו יכולים להסתובב באיפה שבא לנו, זה לא, אתה יודע, המשטר הצבאי נגמר בשנות ה-50. הסרט הוא אחלה. תודה רבה לשתיכן. תודה.